בפרשת השבוע, פרשת וישלח, אנחנו פוגשים את יעקב, אבינו מתכונן מתוך פחד למפגש עם עשיו, מתכונן למלחמה, הוא חוצה את, את המחנה שלו לשתי מחנות, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שיציל אותו, והוא שולח דורון לעשיו. ואחרי כל ההכנות האלה, מגיע הלילה, ובלילה, אולן בלילה הוא במחנה, ואז פתאום באמצע אותו לילה, ויקום בלילה הוא, ויקח את שתי נשיו, את שתי שפחותיו, את 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק, ויקחם, ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו. פתאום באמצע הלילה, מאיזושהי סיבה לא מובנת, הוא קם באמצע הלילה ומעביר את כל המחנה, מעביר את הנחל, מעביר את מעבר יבוק, בעצם כתוב לא את המחנה, מעביר את כל האנשים שאיתו, את בני משפחתו, ואז ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, הסיפור הידוע של המאבק של יעקב עם המלאך. הקימה הזאת באמצע הלילה היא לא לגמרי מובנת. אבל אפשר להבין שיש פחד, אז אדם לא ישן כמו שצריך בלילה. אבל מה פתאום הוא קם באמצע הלילה ועובר את מעבר יבוק? הרי לכאורה הוא מפחד מהמפגש עם עשיו, אז פתאום באמצע הלילה זה הזמן להתקדם לקראת עשיו ולפגוש אותו. מה פשר הקימה הזאת? פירוש מאוד מאוד מעניין, אומר הרשב"ם, על המקום הרשב"ם אומר, ויקום בלילה הוא נתכוון לברוח דרך אחרת, ולפיכך עבר הנחל בלילה. יעקב אבינו רצה לברוח. ממשיך בהמשך הדברים, הוא אומר, שוב, מעבר יבוק הוא מעברות המים כדי לברוח, ואחר כך שוב אומר הרשב"ם, העביר כל אשר לו, ורצה לעבור אחריהם, כי לברוח דרך אחרת, שלא יפגשנו עשיו, נתכוון. אז המטרה של יעקב בקימה הזו, זה לא עוד הכנה לקראת המפגש עם עשיו, להפך, פתאום אחרי כל ההכנות, אחרי שהוא עשה כל מה שהוא יכול לעשות, פתאום באמצע הלילה הוא מרגיש שגם עם כל הדברים האלה שהוא עשה, זה לא מספיק, ואין לו סיכוי מול עשיו, והוא כל כך מפחד שפשוט רוצה לקום, הוא קם, הוא עובר עם האנשים כדי לברוח מהמפגש עם עשיו. ואז אפשר להבין לפי זה, בצורה אחרת לגמרי, את המאבק עם המלאך, ויוותר יעקב לבדו, הכוונה שיעקב נשאר לבדו, דווקא בצד שקרוב לעשיו, את כל האחרים כבר הבריח, ורק הוא נשאר שם לבדו, הוא עדיין לא הספיק לברוח. אומר הרשב"א, ויאבק מלאך אמו שלא יוכל לברוח, ויראה כי אם הבטחתו של הקדוש ברוך הוא שלא יזיקהו עשיו. זאת המטרה של המאבק הזה, המלאך הזה, זה לא סתם מישהו שמייצג את עשיו מבחינה רוחנית, מאבק עם יעקב, אלא הקדוש ברוך הוא מתעקש על זה שיעקב יפגוש את עשיו, וברגע האחרון כשיעקב כמעט בורח, הוא שולח מלאך שיתפוס אותו ולא ייתן לו לברוח. וזה מה שמאלץ את יעקב להיפגש עם עשיו. ולמה זה כל כך חשוב לקדוש ברוך הוא? שלא יוכל לברוח, ויראה קיום הבטחתו של הקדוש ברוך הוא שלא יזיקהו עשיו. כלומר, יש מאבקים שאנחנו נכנסים אליהם ברצון. אנחנו מחליטים להיכנס למאבק. יש מאבקים שאנחנו לא מעיזים, אנחנו בורחים מפני המאבק, והקדוש ברוך הוא ערב לכך, לא רק שהוא יקיים את הבטחתו וישמור עליהם, אלא הוא ידאג לזה שאנחנו נאבק. הוא אפילו יאלץ אותנו להיאבק כדי שנזכה לראות בקיום הבטחותיו. שבת שלום.